זמן כנסת, תודה שהצטרפתם, אנחנו היום ביום היסטורי. אז הזמן כנסת השבוע ישודר מהאולפן, כי יש, הכנסת נמצאת בפגרה, הוא דיתן שלום. אהלן. יום היסטורי. לגמרי. טיסת אלעל, נחתה באבו דאבי. פעם ראשונה, כן, לגמרי. מברוק למדינת ישראל. שלום להלל ביטון רוזן. שלום, שלום. מה העניינים? בסדר, ברוך השם. תכף תן לנו גם את העניינים הפוליטיים סביב כל הסיפור הזה. ברוך ידיד, שלום, היינו פרשנים לענייני ערבים. ברוכה. שזה בכלל נושא שאנחנו נרחיב בו ונבין. תשמע, אתה רואה את התמונות משם, תכף נראה קטעים. אתה רואה את התמונות, מדינה ערבית, קודם כל, הכפיות לצד הכיפות. כחולמים היינו. מדינה ערבית שמתרגשת מנוכחותה של מדינת ישראל. משרד הביטחון של, האמירויות כותב לידידינו הישראלים, אנשי המדינה הפורחת והמשגשגת, ברוכים הבאים. אתה מאמין לזה? לא. זה בלתי נתפס. לא. אודי, תן לי איזה תובנה על, על ההסכם הזה, על כל מה שקורה היום. אגב, אתמול היה פה קושנר, יועצו של, של הנשיא טראמפ. ראיתי שבחלק מהערוצים, אתה יודע, בכל מיני מקומות, הכותרות היו סביב שאול מרידור ולא סביב הביקור של לא, קושנר. זה, כמובן. אם זה לא, אז אם זה אני מקווה שלפחות היום חברינו בתקשורת יבינו שיש כותרת גדולה, וזו אותה נחיתה באמת משלחת שנוחתת באבו דאבי. כן, אז באמת, יערה, כמו שאמרת, מדובר באירוע שהוא בקנה מידה היסטורי. אנחנו, לדעתי, אנחנו כנראה נזכור את השידור הזה לאורך עוד המון המון זמן. פעם ראשונה, אפשר להגיד, אנחנו לא חוסרים פה ביקורת על הימין, לא חוסרים ביקורת בכלל על אף אחד, אבל צריך גם להגיד מילה טובה לראש הממשלה נתניהו, ששינה את הפרדיגמה. הרבה מילים טובות. לא, אני אומר, צריך להגיד לראש הממשלה, יישר כוח גדול על שינוי הפרדיגמה. נכון שהשאר ציניקנים בימין יגידו מה עם ריבונות וכולי, אבל מדובר פה על הסכם היסטורי. למה? כי הוא היסטורי, כי מדינת ישראל כידוע לא גובלת עם האמירויות בכלל, וזה הסכם שהוא נטו תועלתני לטובת כולם. זה הסכם שלום כלכלי שיביא בעזרת השם לפריחה של כל, לכל הצדדים. ועוד מדינות בדרך. נכון, זה כמובן. טוב, לפני שככה נצלול לשיח, מאיר בן שבת, ראש המל"ל, נשא דברים, הוא הגורם הבכיר ביותר באותה משלחת, הוא נשא דברים על אדמת אבו דאבי, בואו נראה את הדברים. אסלאם עליכום ורחמתולה וברכתו. אני נרגש לעמוד בראש המשלחת הישראלית הרשמית לאיחוד האמירויות הערביות. הגענו לכאן נציגים בכירים של ממשלת ישראל ואנוכי הדל בטיסה מסחרית ישירה היסטורית. הגענו לאור יום ולעיני כל במטוס הנושא דגל ישראל ביחד עם ידידינו האמריקאים אשר להם תפקיד מפתח בכינון השלום. בשם ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו אני מבקש להודות לנשיא ארצות הברית דונלד טראמפ ולשליחו ג'ארד קושנר וצוותו, כמו גם לעמיתי היקר רוברט אובריין, היועץ לביטחון לאומי של נשיא ארצות הברית, על החזון, על התבונה ועל המאמצים שהשקיעו כדי שנגיע לרגע הזה. רבע מאה חלפה מאז נחתם הסכם השלום האחרון בין מדינה ערבית לישראל. השנים הרבות שחלפו לא ריפו ידיים ולא החלישו את הכמיהה לכך. ברצוני להביע בפני מערכי ובראשם הוד מעלתו שייך מוחמד בן זייד, נסיך הכתר של איחוד האמיריות, את הערכתנו על צעדו האמיץ. לישראל ולאיחוד האמיריות הרבה מן המשותף. אזורנו רווי אתגרים ואיומים, אבל יש בנו את העוז ואת היכולת לעמוד בפניהם. זאת, הודות לרוח האדם המפעמת בנו, לראייה החזונית, לדמיון לחשוב בגדול, ליכולת לחדש, לרצון להצליח, לנכונות להשתנות ולאמונה שבכוחנו לשנות את המציאות. אנו נושאים עינינו לאופק חדש באזור, אופק של שיתוף פעולה בין חברות מתקדמות, אופק של טכנולוגיה, של חדשנות, של שגשוג, של צמיחה ושל תקווה. לא בכדי אנו קוראים להסכם הזה ולנוספים שיבואו בעקבותיו הסכמי אברהם. אברהם אבינו הראשון נשא חזון חדשני. הוא יצא נגד המסמרות והאמונות שרווחו בימיו ולפניו. ייסד את האמונה באל אחד, האל שהבטיח לו להיות מקור הברכה לכולנו, ונברכו בך כל משפחות האדמה. בבואנו לכונן את היחסים בין ישראל לאמירויות, אנו שואבים השראה מאבינו המשותף ופורצים לדרך חדשה, דרך אמיצה, דרך של תקווה, של שותפות, של אחווה, של שגשוג ושל שלום.
טוב, אלה הדברים, מאיר בן שבת, ראש המל"ל. יעקב אחי מאיר מצטרף אלינו, שלום. שלום וברכה. תובנות מהאירוע הגדול הזה היום. אני אגיד לך את האמת, אני כל היום הזה, אני נזכר באירוע של נחיתת סדאט בישראל, זה היה ב-77, ואני כיסיתי את הנחיתה הזאת, וראיתי מטוס, אמנם עם סממנים אחרים שמגיע לארץ, וזה באמת ובתמים מזכיר לי את הימים ההם. אמנם יש הבדל כמובן בין שני הסכמי השלום, מצרים זה מעצמה גדולה, אבו דאבי קצת יותר קטנה, אבל זה בהחלט... תגיד, ההתרגשות הישראלית, אם כבר הזכרת, היית גם פה וגם פה, ההתרגשות הישראלית דומה או שאתה... לא, לא. אני חושב שההתרשמות שלי, אני לא עושה סקר דעת קהל, אבל נדמה לי שהאזרחים בארץ, הישראלים, הם לא מקבלים את זה בחמימות שאפשר היה לצפות לה. ככה נדמה לי. לא יודע, לא נעשה סקר, אבל זה לא מעורר, זה לא, בקיצור, זה לא יום חג בישראל. זה לא יום חג בישראל, כן? אנחנו כבר התרגלנו, מה? זה בסך הכל הסכם השלום. עוד איזה שלום. השלישי, לא הייתה לנו מלחמה, לא היה לנו מלחמות עם איחוד האמירויות וכו'. אבל בכל אופן, אפילו פרשן הניו יורק טיימס, תומס פרידמן, בדרך כלל מבקר את ישראל, אמר ש... ההסכם הזה הוא יותר חשוב מהסכם השלום עם מצרים. ההסכם עם ה... תראה, בדור שלי, אז זה הסכם השלום הראשון שאני ככה גם מספיק מבוגרת כדי לזכור ולהתרשם. אז אני באופן אישי מאוד מתרגשת מהיום הזה, והנחיתה הזאת זה... כן. מאורע, כמו שנאמר כאן, כמובן מאורע מאוד מאוד משמעותי. זה, הזכרת את הנקודה הזאת בצורה מאוד מאוד נכונה. יש כנראה גורמים כאלה ואחרים שמעוניינים לצמצם את ההישג הזה. מדובר פה בהישג, אף אחד, אולי בסופו של יום, שעוד 20, 30, 40, 50 שנה, נבוא ויזכירו שהיה איזה ראש ממשלה אחד שהביא את הדבר הזה, בסופו של דבר, אחרי שהחלום הישראלי לאכול חומוס בדמשק כנראה נגמר, יכול להיות שעכשיו יש איזה מסעדת מישלן שאפשר ללכת לאכול שם, כמובן הכל כן. על עניין הכשרות וכולי, כן. אבל מדובר, דיברת קודם יוסי על הנקודה שמצרים העצמה, אנחנו מדברים על אחת הכלכלות הכי חזקות בעולם, עם תלג מטורף, זאת אומרת, מדובר פה באופציות כלכליות ש... לא, גם פתיחה מאוד למדינות אחרות, כמו שאמרנו. נכון, וקיצור, כמובן, סתם, קיצור הטיסות לתאילנד ולכל המקומות האחרים, מדובר בהישג היסטורי שצריך לברך עליו. ברוך ידיד. תגובות בעולם הפלסטיני, בוא נתחיל. אני חושב בהמשך למה שנאמר כאן, המילה תאריכי, היסטורי. היסטורי היא המילה שמופיעה במרבית כלי התקשורת, במרבית הציוצים שקראנו. נכון, גם יש אחרים, אבל אין כמו היום הזה כדי לחלק את הקו, להעביר את הקו בחלקים השונים של העולם הערבי. יש פה גם עניין של רדיוס. ככל שאנחנו קרובים ברדיוס לאיחוד האמירויות, והולכים אחורה, הולכים רחוק יותר, הטמפרטורה אכן היא הרבה יותר חזקה, השלום הזה הרבה יותר חם, כאשר מדברים באמירויות. ניתן לעשות קו מפריד בין תגובות אוהדות מאוד, מסרים של תקווה, של שלום. ילדים באמירויות ששרים את התקווה. משרד ההגנה של האמירויות שמברך את ידידינו הישראלים, בני המדינה המתפתחת והמשגשגת. ברוכים הבאים, מרחבה במספר שפות ו... וכולי. לעומת תגובות אחרות, שיש דווקא מהצירים של אם זה חיזבאללה, איראן, טורקיה, היום אחד כתב באחד הפוסטים, הקטרים אירהביון, כלומר טרוריסטים, לוב היא בית הקברות של הטורקים, והאמירויות וישראל עושים שלום. לא יאומן, איך כל המדינות הערביות המוסלמיות... טוב, אני קוטעת אותך ברשותך, ליטל שמש, שליחתנו באבו דאבי, היקרה מצטרפת אלינו, ליטל, שלום! שלום, שלום יערה, מה שלומכם? בסדר, נו, דיווח, קודם כל תגידי לנו מה שלומך. לפני הדיווח, איך ההרגשה? אני מנסה להתאושש מהחום, מנסה לאסוף את עצמי. אנחנו נחתנו לפני זמן קצר בשדה התעופה, אנחנו עכשיו בדרך לבית המלון, באמת קבלת פנים חמה בשדה התעופה של אבו דאבי. נשאו שם נאומים גם ג'רד קושניר, יועצו של טראמפ, וגם מאיר בן שבת, ראש המל"ל. האמת היא, צריך לומר, לא היה נציג אמירתי שנאם שם בשדה, אבל בהחלט תחושה של אירוע היסטורי. אני חושבת שאחד הרגעים המרגשים ביותר היה הרגע שבו הקברנית הטיסה באלעל הכריז שאנחנו כרגע
טסים לראשונה מעל סעודיה. ואפשר לראות במפה, בצג הקטן, את ריאד, אנחנו טסים לא רחוק מריאד, בהחלט, בהחלט אירוע מרגש, אירוע היסטורי. וכאן בהמשך היום צפויות לא מעט פגישות של בכירי נציגים בעצם של הממשלה, גם הישראלית, גם נציגים של הממשל האמריקאי, יחד עם נציגים אמירתיים, לדון בשיתופי פעולה שונים בתחום הכלכלה, בתחום הביטחון. השר לשיתוף פעולה אזורי גם נמצא פה, נציגים של משרד החוץ. כאמור, אירוע מאוד מאוד מרגש ומאוד, ואירוע היסטורי. איך השיח ביניכם עם האמירתים, ליטל? כבר יצא לכם קצת לשוחח איתם, להבין איך הם מקבלים את המשלחת הזו? כן, אז אנחנו רק, כמו שאמרתי, רק נחתנו ועכשיו בדרך לשדה, קיבלו אותנו בסבר פנים יפות, מאוד מאוד נחמדים, כמובן עם התלבושות המסורתיות, שאני חייבת להגיד לך שלמחות כאן עם ג'קט, קוראים אחת לקנה בשמלות הלבנות, הייתי מתחלפת איתם עכשיו. אבל הם מאוד מאוד נחמדים, אני מקווה שבערב נוכל גם לדבר איתם קצת יותר ולשמוע מה הם חושבים עלינו. טוב, את כל הסיקור הזה את תעבירי כאן בערוץ 20, במהדורות, בתוכניות השונות, ואנחנו נמשיך להתעדכן. ליטל שמש באבו דאבי, תודה. תודה לך יערה, תודה. טוב, אנחנו נוצאים להפסקת פרסומות קצרה, אנחנו נחזור גם עם העדכון הפוליטי. פרסומות מיד חוזרים. חזרנו, הלל ביטון רוזן, בוא נדבר על כל הפן הפוליטי. נתניהו, ראש הממשלה נתניהו, לא נמצא על הטיסה הזו. הוא בירך לפני כמובן, וגם שוחח עם המשלחת. כן, נתניהו גם שוחח עם קברנית המטוס. אני מקווה שתכף יהיה לנו ככה להקרין ולהראות שיחה מרגשת מלשכתו עם קברנית הטיסה. אז רגע, אתה יודע מה? בוא נראה את הקטע. בוא נראה את הקטע. הקטע מוכן? אני צופה בכם עכשיו בהתרגשות עצומה, נחיתה של מטוס ישראלי באור יום באבו דאבי. כתוב עליו שלום, סלם, פיס. זה ההתחלה, אתם עומדים לפתוח את הדלת עכשיו לשלום מסוג אחר. שלום עם השקעות, שלום עם תיירות, שלום עם הרבה מאוד פירות שלום שיחולקו כאן לשני העמים שלנו וגם לכל עמי האזור. וזו ברכה ענקית והיסטורית, זה יום היסטורי. אני עבדתי עליו הרבה מאוד שנים מתוך האמונה ששלום תמורת שלום יביא כאן תפנית גדולה מאוד, ושעמי ערב מסוגלים לקבל את מדינת ישראל כעובדה קיימת וכשותפה גדולה. ואתם בעצם מתחילים את זה הלכה למעשה היום, את התרגום המעשי של השלום הזה. אני מברך אתכם, ואני אומר למי ש... כל מי שעומד בצד השני של הדלת, שעומדת להיפתח, סלום עליכום. באמת, אהלן וסהלן, סלום עליכום, יום היסטורי. אין לכם מושג כמה אזרחי ישראל, ואני בתוכם, מתרגשים מהיום הזה. חלמנו עליו, עבדנו למענו, והנה הוא מתרחש לנגד עינינו. תהיו ברוכים ועשו חיל, וברכות גם לחברינו האמריקנים שעוזרים כל כך הרבה במעשה ההיסטורי החשוב הזה. כן, הלל, בחזרה אליך. אז באמת יום היסטורי, אבל עושה רושם שיש כאלה במפה הפוליטית שעבורם היום הזה הוא קצת פחות היסטורי, אם כי עד כה לא שמענו את הדברים ששמענו באותו ערב שהוא הצהיר על הסכם השלום המתהווה. אנחנו פשוט מרגישים איזושהי קרירות מהצד השמאלי של המפה הפוליטית. באמת, נראה לי שזה חזק מהם פשוט. הם לא... ייתכן, אבל יתרה מכך, והיותר מעניין זה שגם בחברי סיעת כחול לבן, אנשים שכן הייתי מצפה מהם לפחות לדבר על הדבר הזה כיום משמח, אם זה שר החוץ, אם זה שר הביטחון וראש הממשלה החליפי, עדיין לא שמענו אותם יוצאים בחוצות העיר ושמחים על הדברים הללו. יכול להיות שאולי ענייני משרד האוצר והעניינים הפוליטיים הללו קצת יותר חורים להם. שאול מרידור שהודיע על סיום תפקידו אתמול. מעלה איזושהי שאלה שאני כן אשמח לשאול אותה מבלי להפנות אצבע מאשימה. אתמול למעשה אנחנו יודעים ששר החוץ ביקש מהיועץ המשפטי... קודם כל התפטרות מטלטלת, ראיתי בכל המזה... כל הכתבות גם הזה... גם הטיימינג יערה, זה די מדהים שכאילו... אני לא, עוד פעם, אני לא היועץ תקשורת של שלום מרידור, אבל יכול להיות ש...
הדבר הזה לא נעשה דווקא עכשיו, אולי לצמצם בצורה כזו או אחרת את הסיטואציה של היום ההיסטוריה הזה? יש שם משקעים כבר תקופה ארוכה. לא, אבל זה יכול להיות גם שבוע הבא, את מסכימה איתי. בוודאי. כנראה מקריאו, או שסתם אני... בוודאי. יש מקריאות בעולם. אז צריך להגיד, כל ראיתי בכתבות, וזה טלטלה גדולה שאול מרידור התפטר. כן, נשיא המדינה, בכבודו ובעצמו. מתערב שוב בסוגיה פוליטית מובהקת, אפילו את יודעת, זה לא מדובר באיזשהו עניין לאומי שהוא נהג להתערב, וזה באמת העלה אצלי שאלות רבות. אגב, הנשיא שלא מדבר נגיד עכשיו על המשלחת של אבו דאבי לא אומר מילה, אבל אתמול על מרידור הוא התבטא, זה באמת כן, מוזר. על פקיד במשרד ממשלתי שמסיים כן. תפקידו, אז זה באמת העלה תמיהה גדולה. אבל מה שאני כן רוצה שנייה להסב את תשומת, גם לב הצופים וגם את תשומת ליבנו. אתמול שר האוצר ביקש מהיועץ המשפטי לממשלה וממלא מקום פרקליט המדינה, מקווה שלא שכחתי תפקיד נוסף שהוא נושא בו, אומר לו, אני מתכוון להתייעץ איתך, האם אני יכול להעביר מתפקידו את הממונה על אגף התקציבים באוצר, עקב חוסר אמון מוחלט. מספר שעות לאחר מכן, הממונה לאגף תקציבים במשרד האוצר מודיע על התפטרותו. כן. בעצם התפוטר מה שנקרא. כן. מי אמר לשאול מרידור, אם בכלל, שאולי שר האוצר מתכוון לפעול כך? אני יודע מלשכת שר האוצר שהעניין היה מאוד מאוד ממודר בתוך הלשכה. באמת? אין שום סיכוי שאחד... זאת אומרת, זה לא היה איזשהו... לא רצו לתת לו ככה... זה היה בדרג הפוליטי נטו. שר אוצר שמתייעץ עם היועץ שלו, עם היועץ המשפטי. אני אגיד לך, אני חשבתי ש... זאת אומרת, זה היה מתואם. ככה הערכתי, זה היה מתואם עם שר האוצר כדי לתת לו מקום לרדת מהעץ ולפנות את הבמה. אתה אומר שזה היה ממודר מאוד, אז עוד יותר מפתיע אותי. יכול מאוד להיות שיש גורמים במשרד המשפטים ש... שהדליפו. יעקב אחי מאיר, מילה שלך על הסיפור הזה של שאול מרידור מתפטר אתמול ממונה על אגף התקציבים. תראי כבר, זה נזכר כאן ברמז, יש שתי כותרות ראשיות שמתמודדות על תשומת הלב של הישראלים. הסכם היסטורי או התפטרות של פקיד, זה בערך אותו דבר. מי יותר חשוב, מרידור או אבו דאבי, או מטוס אל על? דן מרידור או ש... שאול מרידור, אני לא נכנס עם מורים לכאן. אבל מעניין לעשות סקר ובאמת לשאול את הישראלים, אולי זה יעשה לקראת סוף השבוע, מה בעיניך המאורע החשוב יותר של השבוע? אם לא יקרה עוד משהו עד יום שישי, ההתפטרות של שאול מרידור, או הגעת המשלחת הישראלית לאבו דאבי. וכל תוצאה היא תהיה מעניינת מאוד בפני עצמה. אשר לאפשרות שמועלית פה, שמישהו הדליף לשאול מרידור, כי עומדים לפטר אותו, אני לא יודע, אין לי שום מידע על כך, אבל אני חושב שהוא חש. ככה שעוד שתי דקות אני אפוטר. אז למה שאני לא אקדים את המעשה לפיתורים שלי? ואכן, כך היה. אני חושב שההתפטרות שלו היא טבעית. אני חושב שהוא נהג ביושר. אני לא מתייחס עכשיו לסגנון של המכתב, אבל לעצם המעשה, הוא הבין שאין לו תכלית בתפקיד הזה תחת השר ישראל כץ, והוא החליט להתפטר. טוב. פשוט מאוד, לפני שיפטרו אותו. טוב, תודה. ארץ צדוק מצטרף אלינו. פרשן הכלכלי של ערוץ 20, שלום ארז, מה העניינים? אהלן, מעולה. טוב, תן לנו כמה תובנות. אנחנו מסתכלים על התמונות מאבו דאבי ומאוד מרוצים. מרומם נפש. טוב, דיברנו כאן בשידור, באולפן הזה, לא פעם אחת על שאול מרידור. סקרנו את ההתנהלות שלו במשרד האוצר במשבר הקורונה. היו שם המון דברים שאתה יודע, גם הנתונים, הכסף שהמדינה, שהממשלה קבעה שצריך לצאת, והכסף שנשאר ברצפת האוצר, והדברים שהיה עם ויזל בזמנו, כל מיני דברים שככה הרבה זמן שאלנו את עצמנו, למה שר האוצר לא שם קאט לחגיגה הזאת באגף התקציבים? יש שם טענות ישנות כבר של מנכ״ל משרד האוצר על תפירת תיקים באגף התקציבים. כל הסיפורים הללו, וזה לא פעם ראשונה שמנסים להחליף את שאול מרידור, כבר לפני חודש וחודש וחצי קיבלנו דיווחים, ככה רסיסי דיווחים שיש גורמים פוליטיים שרוצים להחליפו. איך אתה רואה את הדברים, גם נכון. נוכח המכתב המאוד מאוד חריף שהוא שלח אתמול? תראי, יותר מזה, אנחנו דיברנו בזמנו על כל הכספים שלא מגיעים ועל ארגונים, בין אם זה ארגוני עצמאים או ארגונים אחרים שבאים לשר האוצר ולראש הממשלה ו...
מסכמים סיכומים, ואז הם הולכים למשרד האוצר, והפקידים במשרד האוצר אומרים להם, מצטערים, זה מה שסוכם איתכם, אבל אנחנו לא יכולים להעביר, ואנחנו אמרנו שפעם ראשונה אתם לא יכולים להעביר שימוע, פעם שנייה פיטורים, אז באמת ישראל כץ עוד עשה את זה דרך היועץ המשפטי לממשלה, הוא היה מאוד מנומס וממלכתי צריך להגיד, אבל תראי, קרו אתמול עוד כמה דברים, ישראל כץ רצה להקים את מטה התעסוקה, מטה שיעסוק באנשים עם שכר גבוה ובתפקידים מתקדמים שלא מקבלים מענה בלשכת התעסוקה ששייכת למשרד העבודה והרווחה. אסי מסינג, היועץ המשפטי, התנגד. ישראל כץ האשים את אסי מסינג ואת שאול מרידור שהם עושים יד אחת נגדו. הייתה התנגדות גם למטה התשתיות שישראל כץ רצה להקים, והייתה גם התנגדות לתקציב המדינה, של בעצם לחוק לדחיית אישור התקציב ל-23 לדצמבר, כשבעצם ישראל כץ קיבל 11 מיליארד שקלים עד דצמבר, תקציב שהוא יכול לתת לביטחון, לחינוך, לעצמאים, מענקים, לכל מה שצריך, והפקידות במשרד האוצר טענה שהתקציב הזה צריך לעבור דרכה ודרך אגף תקציבים של שאול מרידור, וזה לא החלטה של שר האוצר. עכשיו, את כל הדברים האלה צריך לשים בקונטקסט של משפט מאוד חשוב שאני חוזר עליו שוב ושוב, כי הוא באמת חשוב. משהו שאמר שי בעבד, המנכ״ל היוצא בראיון הפרישה שלו לעיתון גלובס. כן. הוא אמר שם בצורה מאוד ברורה ומפורשת. משרד האוצר, הפקידים במשרד האוצר מנסים לשכנע את השר לעשות מה שהם רוצים. ואם הם לא מצליחים והוא עושה מה שהוא רוצה, הם פועלים למסמס את כל ההחלטות שלו. האמירה החמורה הזאת נאמרה על ידי מנכ״ל משרד האוצר היוצא. ארז, ארז, אני אזכיר לך אמירה יותר חריפה. ארז, אני אזכיר לך אמירה יותר חריפה של שי בעבד בפרישתו ממשרד האוצר. הוא דיבר על תפירת תיקים, הוא אמר איתי דנו על המינויים של הסגנים של שאול מרידור, והוא אמר יש תפירת מכרזים מכרזים, תפירת מכרזים במשרד האוצר, הוא דיבר גם לפני תקופת מרידור, אבל גם בתקופת מרידור, הוא אמר איתי הוא דיבר, ואיתי הוא תיאם את אותם מינויים. נכון, וצריך להגיד שלפני ישראל כץ היו שרי אוצר מאוד נוחים לפקידים, בין אם זה כחלון ובין אם זה לפניו יאיר לפיד, שלא באמת הבין מה קורה שם והם כולם עשו מה שהם רוצים. בא לפה שר אוצר שמחליט למשול ומחליט שהוא קובע, וכשהיועץ המשפטי אומר לו, לא אדוני, אתה לא יכול לעשות את זה ואתה לא יכול לעשות את זה, אז הוא בא ואומר לו, אתה תדבר איתי עכשיו רק בכתב, והוא לא מזמין אותו לישיבות שהוא טוען שהיועץ המשפטי לא צריך להיות בישיבות האלה כי אין בין שום עניין משפטי. וצריך להגיד שגם ההתנגדות של היועץ המשפטי, והוא גם, הוא חשוב לא פחות משאול מרידור דרך אגב, כן. ויכול להיות שהוא ההתפטרות הבאה, גם היועץ המשפטי אסי מסינג מתנגד לטענתו בנימוקים משפטיים, מומחים אומרים שאין פה שום עניין משפטי, הוא מתנגד להקמת מטה התעסוקה ומטה התשתיות, כאשר המטות האלה בעצם לוקחים כוח מאגף התקציבים ששאול מרידור עמד בראשו. בוא, עוד צריך להבין את הדברים הרס, האלה, עוד... איך הפקידים האלה מגנים אחד על השני. כן, עוד תזכורת לגבי אסי מסינג, היועץ המשפטי של משרד האוצר, בתקופת כל הסיפור עם ויזל, 6 מיליארד שעברו לויזל, ויזל ועוד כימונאים, מי שייצג את אותם כימונאים היה אח של שאול מרידור. מי שחתם להם שעל הסדר ניגוד העניינים זה אותו אסי מסינג, שהוא היועמה של משרד האוצר. הדברים האלו פורסמו, אני לא מחדשת שום דבר, אבל ככה זה מתנהל במשרד האוצר, אתה יודע, זה ממלכה אחרת. נכון, זה ממלכה אחרת, הם התרגלו לכך שנים, צריך להגיד גם, שוב, זה מחזיר אותנו למה ששי בעבד דיבר על, על אותם מכרזים תפורים. בא שר באמת עם הרבה כוח, עם הרבה עוצמות, שלא חייב שום דבר לאף אחד, ומנסה לשנות ומזיז להם את הגבינה, והם מזדעקים ומתפטרים, טוב. ואת יודעת מה? זה בסדר שהתפטרו. אני בניגוד לאחרים לא משבח את שאול מרידור שהוא מתפטר, כי לדעתי הצעד הנכון היה לבוא ולהגיד לשר, אדוני, אני איש מקצוע, אני פה כדי לעשות את כדי ליישם את ההחלטות שלך. בלית ברירה, הוא מבין שהוא לא יכול לעבוד על השר, הוא מבין שהוא לא יכול לעשות מהשר פלסטלינה כפי שהוא עשה משרים קודמים,
אז הוא קם ומתפטר, זה גם בסדר, לא יהיה נורא אם עוד כמה יתפטרו, יהיה רעש בעיתונות, כן. בתקשורת השמאל, יגידו שיש משבר ניהולי במשרד האוצר, זה לא משבר ניהולי, זה משילות של הימין, וזה מצוין. לא רגילים לזה. ארץ צדוק, פרשן כלכלי, ערוץ 20, תודה. כן. תודה רבה. רצית לומר משהו? כן, בהחלט. כן, בבקשה. את מנית קודם לכן כל כן. מיני שמות של פקידים בכירים, כן. היועמ"ש וכו' וכו'. כן. אני לא בטוח שכל הצופים שלנו, את יודעת, נכון, דווקא הצופים של התוכנית הזאת מכירים, כי זה סיפורים שאנחנו חוזרים עליהם, אבל סליחה, אתה צודק. אוקיי, הם מכירים את כל הפקידים הבכירים והתוארים שלהם וכו'. כן. אבל בואו נהיה כנים עם עצמנו. כן. מה הם רואים לעצמם? מה הם רואים? מה הם עשויים לחשוב? אני לא יכול לחדור למוחם. הם רואים שחבר הכנסת ניר ברקת מהליכוד מתווכח, מותח ביקורת חריפה על שר האוצר ישראל כץ. כן. כאילו ששניהם רוצים לפגוע בסיכויים של הליכוד להישאר בשלטון גם אחרי הבחירות הבאות. ובלי חסך, עם כל הביטויים הקשים, מה הם עוד רואים? הם רואים ש... או מתרשמים שהשלטון, השרים וכולי, לא נותנים לפרופסור רוני גמזו ליד חופשית לעבוד כדי לחסל את הקורונה. זה מה שהם רואים. ועכשיו הם רואים את הפרשה של שאול מרידור. כן. אז אני כאחד העם חושב שכל השלשלת הזאת היא פגיעה חמורה מאוד בליכוד. ואתה יכול לצפות מראש הממשלה, איך לומר, לקחת את המושכות ולמשוך וכולי וכולי. כי אחרת אנחנו רואים... אני רוצה להציע הצעה. אנחנו רואים את המצב של הליכוד בסקרים. כן. כל שבוע ירידה של מנדט אחד. אז כל זה, לפי דעתי, לעניות דעתי, מחבל בשלטון של הליכוד. אני רוצה להציע הצעה, כי יכול להיות שמה כל סוג של ניקוי כזה, כי אתה יודע, ניקוי, סוג של ניקוי, אותם פקידים יושבים שנים במשרד האוצר, שאול מרידור יושב שנים במשרד האוצר. להביא היום מישהו שיישם את מדיניות השר וראש הממשלה, ותשמע, מנינו פה את הנתונים, בחודש מאי-יוני היו צריכים לצאת 31 מיליארד שקל, יצאו 16 מיליארד בלבד, 14.6 מיליארד נשארו על קופת האוצר. אתה אומר הדברים האלה, שאלנו למה שאול מרידור, למה לא מניע את הכספים הללו? יכול להיות שזה סוג של ניקוי כדי ששר האוצר וראש הממשלה ישימו מישהו שיישם את מדיניות הממשלה. האזרחים שהם לא כלכלנים ושהם לא בקיים בכלכלה. גם אני לא כלכלה. הם רואים את התמונה הכללית. הם רואים, אני מניתי קודם לכן, את כל התקלות הללו. כן. טוב, אנחנו רוצים לחזור עוד פעם לנושא האמירויות קצת. מוטי קידר, דוקטור מוטי קידר איתנו, שלום. שלום וברכה. יש לי את הסיבה. למה שאול התפטר? קדימה. הוא רוצה לפתוח חברה באבו דאבי או בדובאי, ובתוך המשרד, כמובן, זו השערה שלי. בסך הכל יש שם עכשיו משלחת והכל. הולך להיפתח פה איזשהו אופק כלכלי. למה להישאר לחיות במשכורת של המדינה? דוקטור קידר, אתה יודע, אחרי אתמול אמרו, אולי הוא ילך לפוליטיקה, אמרתי, השתגעתם, בפוליטיקה אין מספיק כסף. מה פתאום? זה או ביזנס, או בנקים, או משהו אחר. שיהיה לו בהצלחה בכל עניין. ביזנס עם המפרץ, זה ההסבר, אין לי הסבר אחר. כן, כן. טוב, אנחנו רואים, אגב, העיר פה קודם, ברוך ידיד, שעל המטוס שנחת באבו דאבי כתוב קריית גת. שמת לב לעניין הזה? וכועסים, הבנתי, שכועסים על העניין הזה. תראי, הכעס הוא אדיר. תן לך דוגמה, אל-ג'זירה, כן. שהיא הצ'ילבה של האמירויות, כי היא משדרת מקטר. מה היא אומרת? שהמטוס הזה עבר מעל סעודיה. זאת אומרת, היא פה יורדת על סעודיה. איך זה שאתם מאפשרים לישראל לעשות את הנורמליזציה יחד עם איחוד האמירויות, ולשוב, לפי הכותרת, לבנות פה אחתבות, אחתבות נורמליזציה. תמנון שתופס את המזרח התיכון. ככה מדברים. זה הביטויים של ג'זירה בשם איראן ובשם קטר ובשם טורקיה, ככה, ובשם כמובן חמאס, ככה אל ג'זירה משמשת היום כפה של אותו קואליציית רוע תחת השלטון האיראני, איך שהם מייצגים או איך שהם משווקים או מתווכים את הסיפור מה שקרה היום לצופים שלהם ולמאזינים שלהם.
תראה, אנחנו רואים את ההתנגדות גם בתוך, בוא נגיד, ערבי ארץ ישראל, רואים את ההתנגדות, אתה יודע מה, לפחות נבחרי הציבור שלהם, חלקם, התנגדות על, על ההסכם הזה, ואנחנו יודעים שיש שם כמה, 300 אלף פלסטינים באבו דאבי, שדווקא ההסכם הזה יכול לסייע להם המון, וגם לערבי ארץ ישראל. דבר ראשון, אין כדבר נבחרי ציבור. פעם אחרונה היו שם, בחירות זה היה 2006, ומאז הם ממנים את עצמם. לא, בישראל, בישראל, בישראל. נבחרי הציבור של הרשימה המשותפת, עליהם דיברתי. הם אומרים את מה שאומרים להם להגיד מרמאללה. לא פחות ולא יותר. ולכן הם הדוברים של רמאללה. רמאללה רואה במה שעושה איחוד האמירויות תקיעת סכין בגב שלהם, למרות שהשלטון של הרשעות הפלסטינית ברמאללה הוא הראשון שנרמל את היחסים עם ישראל, לפני מצרים, לפני כל מדינה אחרת. מה זה היחסים הכלכליים איתם? מה זה התאום הביטחוני? מה זה כל מה שהם עושים איתם? הם בונים את ישראל. זה לא נורמליזציה, אבל הם יורדים על כל העולם הערבי שעושה נורמליזציה עם ישראל, כן. כמו עכשיו האמירויות. קוראים לזה בלשון פשוטה צביעות. כן. טוב, דוקטור קידר, איפה אנחנו, בוא נגיד ככה, עוד שנה איפה אנחנו? הסכמי שלום עם עוד מדינות ערביות? זה נורא תלוי בהתנהלות שלנו. וכאן אני רוצה להגיד לך, אנחנו מתנהגים בימים האחרונים, ובכלל מאז שהוכרז על הסיפור הזה, בערך לפני כחודש, בצורה נורא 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 לא נכונה. למה? כי אנחנו הפכנו את השלום עם האמירויות, העלינו אותה על ראש שמחתנו. ואנחנו לא מבינים שבזה שאנחנו הופכים את זה לכותרות ראשיות, כמו שהיום בכל העיתונים, אנחנו מעלים את המחיר. אנחנו היינו צריכים לשמור על פרופיל נמוך, לא להתלהב ולא להשתגע ולא להשתולל ולא לעשות מזה. אנחנו ישראלים. זה הבעיה, שאנחנו מתנהגים כמו יהודים שרוצים שאוהבו אותם. במקום להגיד לחבר'ה, תשמעו, אנחנו בעיקרון לא צריכים את השלום איתכם. למה? כי אנחנו מדינה מתקדמת, דמוקרטיה, כלכלה מעולה, חברים ב-OECD, אנחנו לא צריכים את השלום איתכם. מה אתם נותנים לנו תמורת השלום? ככה צריך היה לגשת לדבר הזה. רק מה, האמריקאים לוחצים, תראי, הם היו על הטיסה הזאת, כי תראי, האמריקאים מתנהגים פה היום כמו שדכנים, שלא רק זה שהם הפגישו את החתם ואת הקלה, הם גם נכנסים איתם לתוך חדר הייחוד, ושוכבים מתחת למיטה כדי לוודא שהם עושים את מה שצריך לעשות. מבינה? למה? כי האמריקאים רוצים את הפוטו-אופ שלושה ימים לפני הבחירות הבאות, שזה בנובמבר, הם רוצים על מדשאת הבית הלבן לארגן לטראמפ תמונת לחיצת ידיים עם לפחות שלושה אנשים. הוא עצמו, נתניהו מצד אחד ומוחמד בן זייד מצד שני. טוב, דוקטור מוטי קידר, כן. פרישה גם להוסיף את הסודנים. משפט אחרון, כן, אנחנו חייבים להתקדם. בדיוק מה שהיה לקלינטון, כשהוא איחד בלחיצת יד את רבין ואת חוסיין, ומה שעשה אז קרטר גם כן עם סדאט ובגין. טראמפ רוצה את התמונה הזאת, ואם אפשר לסרף גם את סודן ואת אומן ואת בחריין ואת סעודיה אולי גם כן, תארי לעצמך מה זה יעשה לו יומיים אחר כך בבחירות. דוקטור מוטי קידר, תודה רבה לך. תודה על הדברים. בבקשה, יום טוב. אנחנו, הלל ביטון רוזן, אנחנו נפרדים משפט, כן. כן, שבשעה 6:15 ראש הממשלה נתניהו ימסור הצהרה מדינית במשרד ראש הממשלה. יפה, נעקוב פה. עוד הערה אחת אפשר, יהיה זמן? כן, אנחנו ממש הערה ונצא לפרסומות. כן, אנחנו מדברים הרבה על כך שכל הסיכויים שסעודיה תצטרף למעגל השלום הזה, אם אפשר לכנות אותו כך. אולי ב-6:15, אתה יודע, זה החדשות האחרונות מכאן. אולי זה הצהרה של נתניהו. אבל אנחנו שוכחים משום מה, את יוזמת השלום הסעודית הערבית משנת 2000 או 2002, כרגע, לא זוכר, שהיא דורשת נסיגת ישראל מכל השטחים, החזרת פליטים וכו'. אלה תנאים, יהיה מסע ומתן בין ישראל לבין סעודיה, זה לא יהיה ישראל אבו דאבי, זה יהיה ישראל סעודיה, ואני לא, אני פשוט לא מעז להתנבא מה יכול לצאת, מה יכולה להיות התוצאה של שיחות בין ישראל לסעודיה. מדהים, אבל היום אנחנו... וכבר היו תקדימים, אני לא רוצה להזכיר אותם. היום אנחנו עוד אופטימיים. זה לא שינוי פרדיגמה, אבל באיזשהו... אנחנו חייבים אבל לסיים, חברים. פרסומות, הפסקה קצרה ומיד נחזור.
בצל הקורונה נפתחת מחר שנת הלימודים. מצטרף אלינו עמנואל זילברמן, מנהל אגף ממלכתי וממלכתי דתי במנהל חינוך ירושלים. שלום. שלום, אחר צהריים טובים. בוא ספר לנו על ההיערכות לשנת הלימודים בירושלים. טוב, ירושלים, 275,000 תלמידים נכנסים למסגרות הלימודים מחר. ממלכתי דתי, ממלכתי, מגזר ערבי, מגזר חרדי. משתדלים בחודשים האחרונים לעשות הרבה מאוד הכנות. הכנות טבעיות שקורות כל שנה, והכנות מיוחדות שקשורות גם לתקופה שאנחנו נמצאים, לקבוצות למידה מיוחדות. אתן דוגמה אחת, למשל, גן החיות התנכי, הגן הבוטני, כל המוזיאונים בירושלים נפתחים, כדי שבעצם בתי הספר יוכלו לאפשר להרבה יותר תלמידים ולהרבה יותר כיתות ללמוד, שזה מעבר למה שמשרד החינוך מחייב. אם משרד החינוך דיבר על יומיים למידה בשבוע בכיתות ד' עד י"ב, אנחנו בעצם מגיעים לארבעה וחמישה ואפילו שישה ימים בשבוע, בזכות זה שהמנהלים הקהילתיים, כל המוסדות הירושלמים פתחו את השערים במחירים אפסיים, ואז הרווח הוא כפול. גם התלמידים מגיעים לבתי הספר להרבה יותר ימים בשבוע, אבל בעיקר זה מאפשר להם להגיע ללמידה שהיא הרבה יותר מגוונת, הרבה יותר חווייתית, היא למידה חוקרת ולא רק קיר, לוח, מורה, וההכנות שלנו אולי, בעיקר לכיוון הזה. אולי אנחנו לקראת מהפכה שעוד תלווה אותנו שנים קדימה. אז אני חייב להגיד לך שבחצי שנה האחרונה אנחנו רואים המון הזדמנויות. זה התחיל מיד עם הזום המפורסם, שפתאום התברר שלא חייבים ללמוד בכיתה. אפשר ללמוד בכל מיני מקומות, ולא חייבים דווקא בתוך הכיתה המגובשת הרגילה, ופתאום נפתחו מרחבים חדשים. פתאום התברר שלא חייבים ללמוד 35 ילדים מול מורה. אפשר ללמוד בקבוצות למידה אחרות. אני בהחלט מסכים איתך, יש פה הזדמנויות שלא היו, ואנחנו גם מקווים שנשמור עליהם גם אחרי שהמגפה או המחלה הזאת תהיה מאחורינו, כי אנחנו באמת רואים הרבה מאוד מורים ביצירתיות בלתי נגמרת, מלמדים אחד את השני, מביאים רעיונות שלא היו בעבר, ואנחנו באמת מקווים שההזדמנות... ההורים יהיו רגועים אחר שהם שולחים את הילדים לבית הספר? תראי, זו שאלה לא פשוטה. ההורים, צריך לומר בכנות, הם חוששים לקראת מחר, הרבה מאוד הורים שלא מאפשרים להם להיכנס לתוך בתי הספר, הם חוששים, ואנחנו יודעים, יש לא מעט קריאות של הורים שאומרים לנו, תאפשרו לנו ללוות את הילדים שלנו, תאפשרו לנו להיכנס. אני יכול להגיד לך שהמאמצים שלנו הם אדירים כדי שההורים יהיו רגועים, כדי שהמורים בתוך בתי הספר יהיו קשובים לצרכים שלהם, יהיו קשובים גם למקרים מיוחדים, כי באמת התקופה הזאת היא תקופה שתחייב אותנו להרבה מאוד הקשבה, הרבה יותר מבדרך כלל. אודי. קודם כל ברכות, הכנסת את הבן לכיתה א'. נכון, יאיר. היום, ממש, לפני, ולא בירושלים. בתור אבא שמכניס את הבן לכיתה א', איך אתה מרגיש בעניין הזה? האמת היה מאוד מאוד מרגש, במיוחד שזה סגירת מעגל עבורי, כי יאיר שלי נכנס לכיתה א', איפה שאני התחלתי, אז בכלל היה. אבל בצל הקורונה. אני אומר, דיברת קודם, אז אני כידוע גר בבני ברק, עיר אדומה, שהייתה בסגר. טוב, לי באופן טבעי אין לי חשש בכלל. א', כי אני סומך על אנשי משרד החינוך וגם על אנשי בית הספר שהבן שלי נמצא בו, וגם על הראיה, הכניסה החגיגית, הרשמית הראשונה לכיתה א' היום אצלנו בבית ספר, הייתה כאמור היום. למה? בשביל למנוע עד כמה שאפשר. מה שאותי מאוד מאוד הרגיז, זה עוד פעם כל הסתדרות המורים וכאלה שהלכו אימים על משרד החינוך. סליחה, מי הם שהם יבואו ויגידו לי, אם אני יכול, או לי או לשר לצורך העניין, אם אני יכול לבוא וללוות את הבן שלי לכיתה א', הרי מדובר בפעם בחיים. זאת אומרת, ואנחנו רוצים, הרי המטרה של כל של הליווי, יש כל כך הרבה אנשים שמדברים עד כמה הדבר זה משמעותי לכניסה לילד לכיתה א', בטח לגנים, בטח שעדיין יש להם סיטואציה חדשה, חלק מקום חדש, ילדים חדשים, הילדים צריכים את זה. אני ראיתי היום בבית ספר שלנו, ראיתי ילדים שבחו. אנחנו צריכים לזכור, וזה טבעי וזה נורמלי, בטח. אז את היום, ברור. את הפרידה הזאתי, את הפרידה הזאת צריך לעשות עם ההורים. טוב עשה השר גלנט שהוציא הנחיה ברורה ומסודרת סביב זה. לא טוב עשו הסתדרות המורים שכמובן לא יודע למי הם דואגים בצורה כזו או אחרת. אני שמעתי אגב גם קריאות אחרות של ארגון הגננות וכל מיני כאלה שתמכו בדבר הזה. כמובן סיטואציה מאוד מאוד חשובה. ושיהיה ליאיר שלי ולכולם הילדים בהצלחה. טיפ, במשפט כן. ממש, טיפ שלך להורים ולילדים למחר, לקראת מחר. תראו. מחר בבוקר כל התלמידים שיכנסו, ייכנסו עם הרבה מאוד חששות. אני מבקש, כמו שאמרת קודם, לראות פה את ההזדמנות הגדולה,
להקשיב טוב טוב להורים לבקשות שלהם, ואחרי כן אני חושב שהמורים וההורים ביחד יוכלו לקחת את ההזדמנות הזאת ולהפוך אותה להזדמנות נפלאה לשנה מאוד מאוד טובה לכולנו. אני רציתי לשאול אותך, אדוני. כן. האם אתה משוכנע שכל ההורים בירושלים, נניח לא כולם, 90% מן ההורים, ישלחו את ילדיהם לבית הספר מחשש להידבקות בקורונה? תראו, עברנו חצי שנה לא פשוטה. היה ידוע שהאירוע הגדול הראשון שהיה בארץ, זה היה בבית ספר הגימנסיה. אני מאוד שמח שההתייחסות היום היא כבר לא בית ספרית, אלא התייחסות כיתתית, הרבה יותר מוגבלת. אני באמת מקווה שההורים... אתה מקווה, אבל מה דעתך? אני באופן אישי יכול להגיד לך שאנחנו נעשה כל מאמץ כדי שהילדים יהיו בטוחים יחד עם המורים שלהם. ועוד שאלה אחת, בעלת אופי טכני, האם לכל כל הילדים מצוידים במחשבים? אנחנו חילקנו, שאלה מצוינת, אנחנו חילקנו עכשיו 4,000 מחשבים לבתי הספר, כי אנחנו, הדבר שאנחנו חוששים ממנו הרבה, הכי הרבה היום, הפערים, זה הפערים החברתיים. כי תראה, בתקופה הזאת, החזקים יודעים לדאוג לעצמם. יש הרבה מאוד תוכניות, יש הרבה מאוד אפשרויות. אנחנו מאוד מאוד מודאגים מכך שדווקא האוכלוסיות החלשות ייפגעו. עוד לפני הכל קורה של משרד החינוך, עיריית ירושלים, ראש העיר וראש מנהל חינוך, קנו 4,000 מחשבים, בלי שום כל קורה וחילקו אותם. גם למגזר החרדי לצורך? גם למגזר החרדי, גם למגזר הערבי. כי כל השאלה עם הזום וכל הדברים האלה, זה משהו שהיה מאוד מאוד, אז, מאוד בעייתי, ועשו לימודים דרך הטלפון. אני חייב להגיד לך, שאם אני מכיר את זה מבחינת, היה לנו זמן, היה מאוד מאוד בעייתי. אז תראה, אם היה לנו זמן, הייתי יכול לספר לך, גם המגזר החרדי הוא לא מקשה אחת, יש בו קבוצות רבות ומגוונות, אבל כן, אני חושב שאנחנו לא בסוף. ואני יכול להגיד לך שכל בוקר אנחנו מקבלים פניות מבתי ספר שמבקשים איתנו עוד מחשבים, ואנחנו ניתן להם את זה. ולכן גם חשוב לנו שהילדים יהיו יותר בבית ספר. כי חלק מהפערים נוצרים מזה שהילדים בבית וההורים שלהם יוצאים לעבודה, ואז הם לא יכולים להיות, ואז אין מי שידאג להם. לכן יש פה כמה דברים בשילוב. אחד זה לדאוג באמת למחשבים, ודבר שני זה שכמה שיותר הילדים יגיעו לבית ספר, לא ליום מלא, אבל שיהיה מי שיפגוש מסגרת. אותם, שתהיה מחנכת או מחנך שיראה אותם, זה בעינינו הדבר החשוב ביותר. התייצבות מלאה של המורים מחר? כן, כן. כרגע כן. שוב, אנחנו, לא, סיכון, אנחנו לא תמימים, אנחנו יודעים שזאת תהיה תקופה קשה. נכון למחר בבוקר. כן, אבל עדיין יש... לא, השאלה איפה נהיה עוד חודשיים? יש עדיין את האיום של השביתה של הסתדרות המורים. הרי אנחנו לא, אי אפשר לפתוח פה שנה במדינת ישראל בלי שאותם ארגונים שאמורים לדאוג למורים, ולגננות ולבכלל, הם יבואו ויש ואני אשתדלו חבד עיריית ירושלים, אני שמח שכרגע אני צריך לדאוג לתלמידים ולמורים, ממה שאני שומע, שביתה נדחתה לפחות בשלושה ימים, כך אני קיבלתי הודעה, אני מקווה שבסופו של דבר יגיעו להסכם, לצערי זה ריטואל. אני כהורה לא רוצה לדעת, זאת אומרת גם ככה התקופה הזאת כל כך מסובכת, כן שולחים, לא שולחים, ערים אדומות, לא ערים אדומות. הבן שלי, אני אומר, בסדר, נכנס כיתה א', יש לו 6 ימי לימודים בשבוע, ברוך השם. אני אומר, אבל לא יכול להיות שאנחנו נהיה בני ערובה, אנחנו מדברים על זה כל הזמן. דיברנו על שלטון הפקידים קודם של שלום ארודור, זה שלטון הפקודים של הסתדרות המורים. למה הם צריכים לתפוס אותנו? הרי אנשים גם ככה לא הלכו לעבוד, אנשים גם ככה קשה להם בתקופת הקורונה. אז עכשיו, אם גילה בן דוד קמה בבוקר ומחליטה שהיא רוצה שביתה, יפה בן דוד, סליחה, גילה זו שהתמודדה מולה, אמר, יפה בן דוד החליטה שהיא רוצה, היא רוצה, כן רוצה, לא רוצה, זאת אומרת, למה זה? זאת אומרת, השר, אנשי המשרד, אני גילו נאות, עבדתי במשרד החינוך, אני מכיר, אני יודע את זה, צריכים לתת על זה את הדעת בצורה ברורה. עמנואל זילברמן, מנהל אגף ממלכתי וממלכתי דתי במנהל חינוך ירושלים, תודה רבה שהגעת אלינו לאולפן. תודה. יעקב אחימאיר, אודי טנה, תודה רבה גם לכם, ובהצלחה גדולה לתלמידים. יישארו עמנו בערוץ 20, כל הדיווחים מאבו דאבי, מבזק חדשות מיד אחרינו. תודה שצפיתם, אנחנו כאן מחר בשעה 16:00.